בואו נדבר רגע על התמונה הזאת של בידרמן, כן, עם מטוסים שטסים חזרה מהפעולה המוצלחת באיראן, שכתוב שם תודה לקפלניסטים, כן, הספסוף הקפלניסטי שחוזר מהמשימה. אני באמת רוצה לשאול, מה המטרה באמירה הזאת? מה אתם רוצים להשיג? אתם, אנשי השמאל, הנאורים, המפותחים, שרוצים לתת כאן איזושהי אמירה ש... כן, תראה מי כאן צודק, מי כאן הטוב, מי כאן החלק הראוי שיחליט מה צריך לקרות במדינה, נכון? אותם הטייסים, הם כנראה מבינים טוב יותר מכל יתר האנשים בצבא שיש להם דעות אחרות, ולכן הם צריכים להחליט גם בקפלן מי ישלוט במדינה. הם צריכים להיות אלה שמחליטים מה המדיניות שממשלת ישראל צריכה לקבוע. למה? כי הם טייסים, וטייסים הם טובים יותר מאחרים, ולכן להם הדעות שלהם נחשבות יותר. זה לא כמו הדמוקרטיות האלה ששם כל קול קובע, שכל הקולות הם שווים. זה לא, הקטע שלנו זה לא שוויון, זה לא להגיע לאיזושהי שיח פלורליסטי, כן? זה לא בדמוקרטיה שלנו. בדמוקרטיה שלנו, מי שטייס ומי שחושב את הדעות הנכונות, הוא צריך לקבוע מה קורה במדינה. אפילו מותר לו לעשות כל מה שהוא רוצה. מותר לו לחסום כבישים אם הוא רוצה. מותר לו להסיט אם הוא רוצה. מותר לו לפעול נגד הדמוקרטיה אם הוא רוצה. למה? כי הוא בצד הנכון. כי הוא הצד היפה, הנאור, התורם למדינה. ואין אף אחד אחר שתורם חוץ ממנו. לכל היתר אסור להחליט מה יקרה במדינה. לא בדמוקרטיה הזאת אנחנו נמצאים. אז זה מה שהבנתי מהאמירה הזאת בעצם, שמותר לטייסים בגלל שהם טייסים, מותר להם לעשות מה שבא להם. אני באופן אישי חושבת שגם לחבר'ה שלנו שנותנים, מוסרים את נפשם בלבנון, בעזה, גם להם מותר לקבוע מה יהיה במדינה, וגם להם ראוי שנקשיב, וגם אותם כדאי שנעריך. אני חושבת שאנחנו כאנשים נאורים ומפותחים, אנחנו צריכים לתת דוגמה של... שיח פלורליסטי, שיח אמיתי, שיח שהוא לא פוסל את האחר, אלא רוצה להקשיב, רוצה להבין למה חשוב לו דברים כאלה או אחרים. אני חושבת שאנחנו, כאנשים נאורים ומפותחים, רוצים כבר להבין שחייבים לשנות גישה, כי מה שהיה בשישי לאוקטובר הביא אותנו לאסון. אז בואו נעשה ציור חדש, ציור שמראה את כל החיילים שלנו שתורמים למדינה, ושכולם... חשובים, ושאף אחד הוא לא בבון או אנרכיסט, כל עוד הוא באמת רוצה לשמור על הצבא שלנו מאוחד, לשמור על המדינה שלנו, שתהיה באמת דמוקרטיה פלורליסטית שיש בה שיח מכבד, כל עוד הוא באמת רוצה לראות אותנו מתקדמים לטוב, את כולנו, לא רק את מי שחושב כמוני.